זמנים עם קרטי, סרווי, זמנים עם קרטי. תראו, אני הייתי כל כך הרבה קרטי, פספסתי, ווואו, עם קרטי, מעביר את הזמן. יושב עליי מקסים, ספוטלייט, פנסים, אתם תראו כבר איך עושים את זה, חיפשתן משהו עסיסי, מפיצה עליי שמועות, אמרתי לה לא להמציא חיים, ביי ביי, כבר נשבר כי עלית לי עד כאן, רביתי על המקום, אמרתי שוטגן, לא מדבר איתי עם אותיות איתן, הוא אמר לי תחזרי, אמרתי אין טעם, זה הזוי שהוא עדיין מחכה שם, הוא המשיך לדבר עם עצמו סתם,